אנו נמצאים בתקליטייה של גלי, חנות התקליטים, ורצינו לשאול את גלי, מהו התקליט שהשפיע עליך הכי הרבה בילדות? אוקיי. תקליט שהשפיע עליי, אחד התקליטים הכי משמעותיים בילדות שלי, היה תקליט של גזוז. אני בשנת 80, סוף שנות ה-70, הייתי בכיתה ב' ובכיתה ג', נסענו כל יום מקיבוץ אלות שגרתי בו לקיבוץ יוטבתא, שם למדתי, בערך נסיעה של 25 דקות, חצי שעה, לבית ספר, ובדרך כל יום, מהתחילת הנסיעה ועד סוף הנסיעה, היינו שומעים את הקלטת של גזוז, בחזרה היינו מעבירים אחורה את הקלטת ושומעים מההתחלה. ככה שאני מאוד בקיא בכל החצי שעה הראשונה של התקליט, ומעבר לציפי פרימו בערך, אין לי מושג מה יש שם, כי מעולם לא שמעתי את התקליט עד הסוף. אז זה התקליט של ילדותי, ואני אשמיע לכם את אחד השירים המשמעותיים בתוכו. והוא? אמא ודני כמובן. תאר לך שיש טלפון שמצלצל, פורפור, פורפור. הלו. גלי? כן. שלום. שלום. מדברת אראלה ממפעל הפיס, מה שלומך? אראלה, מה שלומך? בסדר. געגעתי. התקשרתי לבשר לך שזכית במיליון וחצי שקלים. מיליון וחצי שקלים? אני? ממש אתה. באמת? איזה יופי. נכון. תאמר לי גלי, איפה אתה נמצא עכשיו? אני בחנות התקליטים שלי. זהו, שבדרך אליך ממש עכשיו... כן. עומדים להגיע צלמי פפראצי לצלם אותך את המיליונר החדש. באמת, איפה המסכה? זהו, שהם לא הביאו את המסכה, אבל אולי תבחר איזשהו תקליט לעטוף את הפרצוף היפה שלך, גלי. בטח, בטח. תחפש, רק מהר הם מגיעים, יורים עליך, גלי, תזדרז. איזה תקליט? תמצא תקליט שיתאים לכסות את הפרצוף. אין לך הרבה זמן, קדימה, תזדרז. שמת? כן. מה זה, גלי? זה הדארקסייד. ולמה דווקא את זה? כי פה השיר השני צד ראשון זה מאני. נראה לי מתאים. שיהיה בהצלחה.